שוב, אני אגיד דברים שבתור מבוגרים ידועים לנו, כן? שרוב מערכות היחסים, ואני מדבר על מערכות יחסים רומנטיות, מסתיימות במוקדם או במאוחר. שאחוזי הגירושים גבוהים. בארצות המערב, כמו שאנחנו נראה, בארצות הברית, באירופה, אחוזי הגירושים דווקא יורדים בשנים האחרונות, אבל הם לא יורדים מפני שהם באמת יורדים. הם יורדים מפני שאנשים פחות מתחתנים. ובגלל שהם פחות מתחתנים, גם פחות מתגרשים. אצלנו בארץ, שאנחנו טובים בלהתחתן, כן, אחוזי הגירושים עדיין בעלייה, וממשיכים לעלות. עכשיו צריך להגיד, בשלבים הראשונים של אהבה רומנטית, שיעורי הפרידה גבוהים אף יותר. זאת אומרת, אהבה רומנטית רגישה לפרידות דווקא בהתחלות שלה. יש אחוזים מאוד מאוד גבוהים של חוסר נאמנות. כשמסתכלים, חוסר נאמנות זה אינפידליטי, זה בגידה. כשמסתכלים על הספרות בתרבות המערבית, המספרים נעים בין 25% ל-70%. אלוהים יודע מה האמת. אני יכול להגיד לכם שהקונצנזוס של החוקרים, שבאופן, אלה שאלונים אנונימיים כמובן. זאת אומרת, אנשים יודעים שאף אחד לא יוכל לשייך את התשובות שלהם למי שהם. אני מתאר לעצמי שיש אנשים שמאמינים לזה יותר מאשר אחרים. כך או כך, הקונצנזוס בין החוקרים זה שגברים נוטים, באופן כללי בעולם, גברים נוטים להגזים או לדווח בשיעורים יותר גבוהים על חוסר נאמנות, ונשים נוטות להמעיט, אוקיי? ושהשיעורים, זאת ההשערה של החוקרים, אם אפשר לדבר על קונצנזוס, שהמספרים הם די דומים כשגברים בוגדים קצת יותר, אוקיי? בישראל, גבירותיי ורבותיי, המספרים הם אחרים. בישראל המספרים, יש כמה וכמה סקרים שנעשו, אוקיי? ובאופן עקבי, בניגוד לשאר ארצות המערב, שבהם בסקרים של דיווח עצמי, גברים מדווחים על בגידות קצת יותר מאשר נשים, בישראל באופן עקבי, השיעורים שעליהם מדווחים גברים ונשים הם אותו דבר. אוקיי? מה המשמעות של זה ומה זה אומר על האישה הישראלית ועל הגבר הישראלי? אלוהים יודע. אלה המספרים. טוב. יש חברות שבהן זה מותר. ישנם חברות פוליגמיות, ישנם גם חברות שבהן כמה נשים שותפות, שכמה גברים שותפים לאישה אחת, אוקיי? אלה חברות באמת נידחות. יש הרבה יותר חברות פוליגמיות, חברות שבהן גבר אחד יש לו יותר מאישה אחת. צריך להגיד שאלה לא החברות שכבשו את העולם. החברות שכבשו את העולם, החברות שמייצגות את התרבות המערבית ולא במקרה, הן חברות שבהן היה איש אחד ואישה אחת. יש לזה הרבה הסברים סוציולוגיים, מדוע זה ככה. זאת אומרת, מדוע דווקא הדגם, המודל המנצח הוא של תא משפחתי, של גבר אחד ואישה אחת, אנחנו לא ניכנס אליהם, נכון לעכשיו. אבל אין ספק שכשמסתכלים על מה מצליח בעולם, איזה חברות עלו, ניצחו, התגברו על חברות אחרות, אלא דווקא לא החברות הפוליגמיות בעת החדשה. עוד דבר שכולנו יודעים זה שפרידה רומנטית זה חוויה איומה, אוקיי? למעשה, בחיים הרגילים של בן אדם רגיל, כשאנחנו מסתכלים על החיים שלנו, אנחנו רואים מהם הדברים הגרועים ביותר שאנחנו יכולים לצפות אליהם, אז שני הדברים הגרועים ביותר שאנחנו יכולים לצפות אליהם בחיים רגילים, זה מוות של קרוב משפחה דרגה ראשונה, אוקיי? אבא, אמא, או חס וחלילה אח או אחות, או חס וחלילה ילד או ילדה, אוקיי? אלה הדברים. ובמקום צמוד לו, פרידה רומנטית, אוקיי? עכשיו, אני רוצה שתשימו לב לעובדה שאנחנו בנינו לנו בתוך חברה, אנחנו בנינו לנו טקסים, וטקסים מורכבים, וטקסים יפים, וטקסים חכמים, כדי לעזור לאנשים שנמצאים במצוקה אחרי שהם איבדו קרוב משפחה מדרגה ראשונה. אנחנו קוראים לזה השבעה והשלושים ויום השנה וכו' וכו', ואנחנו לא יצרנו לעצמנו טקסים מחייבים בצורה כל כך חזקה ומקובלים על כולם, כדי לתמוך באנשים שאיבדו אבדה רומנטית, שאיבדו בן זוג או בת זוג כתוצאה מפרידה. ועוד דבר אני יכול להגיד לכם, לא רק שלא יצרנו כאלה טקסים, אלא החשיפה שלנו לפרידות כאלה או לאיום בפרידות כאלה הולכת ועולה עם השנים. אני אומר את זה עוד פעם כי זה חשוב. הסיכוי שלנו במהלך חיים רגילים לחוות פרידות מכאיבות מאנשים שאנחנו אוהבים הולך וגדל ככל שאנחנו צעירים יותר. חושבים, כן? זאת כמובן לא הסיבה היחידה וזאת רק השערה, חושבים שזאת אחת הסיבות לעובדה שדיברתי עליה בהרצאות קודמות, ששיעור הדיכאון הקליני עולה ככל שהגיל יורד. זאת אומרת, ככל שאנחנו צעירים יותר, ככה הסיכויים שלנו לסבול מדיכאון קליני הם גבוהים יותר. כנראה שזה קשור לעובדה הזאת, שאנחנו מתנסים ביותר פרידות מכאיבות מאנשים שאנחנו אוהבים. בואו נדבר על ג'ון גוטמן, אוקיי? ג'ון גוטמן איש נורא חשוב.
מי זה ג'ון גוטמן? ג'ון גוטמן, לפני שהיה פסיכולוג, היה מתמטיקאי, okay? יהודי, חובש כיפה, אוניברסיטת וושינגטון בסיאטל, הגורו מספר אחד בחקר הזוגיות. 35 שנים, הוא כבר איש זקן, 35 שנים של מחקר בעקבות הנוסחה המדעית להצלחה של זוגיות. עכשיו, הגדולה שלו זה שהוא היה הראשון שבמקום לשאול את השאלה למה אנשים מתגרשים אחרי שהם התגרשו, העז לנסות לצפות את הסיכויים לשרידות של קשר כשבני הזוג עוד נשואים. זאת אומרת, זה לא חוכמה ללכת לבני זוג אחרי שהם התגרשו, ואז לעשות שם עבודה של המחלקה לזיהוי פלילי, כן? לזהות מה הגורמים, לדבוק את זירת האסון ולנסות לראות למה זה קרה. כמו שמחבי האש עושים אחרי שריפה. הייתה הצתה, לא הייתה הצתה, מי יצית. אמר, לא, לא, לא. בואו נלך עוד כשהכל בסדר. בואו נלך ונעקוב אחרי האנשים האלה לאורך זמן, וננסה לראות מה מנבא בשנים הראשונות שלהם ביחד, מה מנבא את השאלה מי יישאר ביחד ומי ייפרד. אוקיי? בזה הוא עבד. אוקיי? עכשיו, אפשר להגיד שגוטמן המציא את האח הגדול 35 שנה לפני שהאח הגדול המציא את האח הגדול. למה? כי גוטמן בנה בכספים של אוניברסיטת סיאטל, הוא לקח וילה על שפת אגם ביערות של וושינגטון, קרא לה קן האהבה, מלכד אותה במיקרופונים ומצלמות וידאו, הזמין זוגות צעירים בשנים הראשונות להתארח אצלם, וצילם אותם, והקליט אותם, ובדק להם את הדופק, ובדק להם את לחץ הדם, ובדק מה הם עושים כשהם שמחים ומה עושים כשהם רבים. צילמו בוידאו יותר מ-3,000 זוגות נשואים כשמתווכחים במשך 15 דקות על נושאים אקראיים באופן מבוקר, ואז מה עשו? עקפו אחרי החבר'ה האלה עד 35 שנה קדימה ושאלו שאלה נורא פשוטה. מי התגרש? מי נשאר ביחד? אוקיי? אחרי שהם כבר ידעו מי התגרש, מי נשאר ביחד, הם הלכו אחורה כדי לראות מה היו הגורמים שניבאו גירושים. אתם זוכרים את גלגול העיניים? הנה מגיע גלגול העיניים. זה רע מאוד, אוקיי? תכף תראו. אז גוטמן מדד בזמן אמת את לחץ הדם, את רמת ההזעה, את חום הגוף, הוא גם בדק מה האנשים האלה עברו, והוא ניסה לבנות שיטה כמותית שבה הוא קידד את הבעות הפנים שלהם, כולל גלגולי עיניים, וניסה לעשות מזה איזושהי נוסחה כמותית, כדי שהוא יוכל להשוות אותם אחד לשני, ולנסות לעשות את הקורלציה בין סך הכל הבעות הפנים, והטון, והעלייה בלחץ דם וכולי וזה, והשרידות בנישואים. ואז הוא הלך ושאל את השאלה, מי היו הזוגות שנשארו ביחד, מי היו הזוגות שנפרדו, אוקיי? האם ניתן לצפות מראש? את זה אני מראה לכם כדי להפחיד אתכם. Okay? למה אני מראה לכם כדי להפחיד אתכם? כי אני עוד מעט אגיד לכם מה ההמלצות שלו, ואני רוצה שתיקחו את ההמלצות שלו ברצינות, אז בואו נראה למה הוא הגיע. האם ניתן לצפות את זה מראש? גוטמן ניסה להבחן על סמך הדברים שהוא קיבל, איזה ניסויים יחזיקו מעמד ואיזה התפרקות תוך 15 שנה. אתם יודעים למה הוא הגיע? בתום שנות המחקר הארוכות הוא גילה שהוא צדק ב-94% מהפעמים, אני אומר את זה עוד פעם, הראו לו, למעשה לא היו מראים לו את כל הוידאו, אמרתי לכם רבע שעה, מתוך הרבע שעה הזאת היו מראים לו 5 דקות. על שמה 5, הוא היה רואה את הוידאו שבני זוג מתווכחים על משהו, בדייקנות של 94% היה אומר, החבר'ה האלה בעוד 15 שנים יהיו ביחד או ייפרדו, 94% צדק, אוקיי? אז משהו האיש הזה הבין, וצריך להתייחס לממצאים שלו ברצינות. אז מה הוא מצא? זה בתרבות אמריקאית, מעמד בינוני וכולי וכולי וכולי. אבל אתם יודעים, תלוי בחיים, זה לא, אני לא מציע להגיד כך. אוקיי, אז מה מאפיין את הוויכוחים של בני הזוג שהנישואים שלהם מצליחים? אוקיי? גם כשהם לא מסכימים עם בן הזוג, אוקיי? הם מעננים ומאשרים, זה נכון, כן? אני לא מסכים איתך שככה וככה, אבל זה נכון, וזה את צודקת. הם מזהים מתי הוויכוח מדרדר לרגשות שליליים ועלבונות, והם יודעים לעצור בבת אחת ולשקם את המצב במקום לדרדר אותו לפיצוץ, אוקיי? זוכרים שאמרתי לכם, זה לא כמה אנחנו רבים, זה כמה מהר אנחנו מתאוששים שקובע. האנשים האלה יודעים להתאושש, זה לא שהם לא רבים, הם רבים ויודעים להרים גם את צעקות, הם יודעים לעצור שנייה לפני שהכל מתפוצץ. נוסחת פיוס, נוסחת ה-1 ל-5, עכשיו אני מגיע לאיך תדעו, אוקיי? ה-1 ל-5 זה קו ההגנה האחרון, זה קו העצירה, מתחת לזה המבול. מה זה 1 ל-5? זה אומר שכשמסתכלים על איך הם מתנהלים בחיים שלהם, אז על כל מכה מילולית, על כל אמירה רעה, 5 אמירות טובות. כשאתה רואה סך הכל, זה כבר לא הרבע שעה של הריב, זה הכל הסוף שבוע שלהם ביחד. כשאתה מסתכל על איך נראות האינטראקציות ביניהם,
אוקיי? הקו הגבול, הקו האחרון, זה 1-5. זאת אומרת, אם יש יותר מאמירה אחת שלילית על כל 5 חיוביות, הלך עליהם, אוקיי? הלך עלינו. זאת אומרת, כדי שנישואים יחזיקו מעמד, האחוז צריך להיות כזה, כן? זוגות ממש חזקים, כשאתה בודק, אתה מקמת, הם היו שם כמה ימים, צילמת אותם, ראית אותם באינטראקציה, זוגות ממש חזקים, היחס הוא 1-20. זה לא שהם לא רבים, זה לא שהם לא צועקים, זה שהיחס בין אמירות חיוביות לאמירות שליליות הוא בסביבות 1-20. הכל אחת רעה, 20 טובות, אוקיי? פחות כשהמספרים מגיעים ל-1-8, זה לא בריא. כשהמספרים מגיעים ל-1-5, זה מסוכן, אוקיי? על כל, זאת, אם אתם רוצים מדד כמותי, על כל אלבון, על כל התפרצות, על כל מילה רעה, מינימום 5 מילים טובות, אוקיי? או שאנחנו בבעיה גדולה. מה מאפיין ויכוחים שזוגות שנועדו להתגרש? הוא קרא לזה ארבעת פרשי האפוקליפסה, אוקיי? ארבעת הסימנים הקרדינליים שמסנים שאתה יכול לראות אותם בוויכוחים ומנבאים גירושים בדייקנות מצמררת. הראשון, אוקיי? דחיית ביקורת מבין הזוג. אני? מה פתאום? מה, נדמה לך? איפה? לא טוב. הרבה יותר טוב, הרבה יותר, את יודעת, את צודקת, אבל יותר טוב. מתיחת ביקורת על האישיות. איזה טיפוס דוחה אתה שמתעלם מהכיור המילא, לעומת למה אתה לא שוטף כלים כשהכיור מלא, אוקיי? זה לא טוב, אוקיי? זה בסדר, אוקיי? הוא לא שוטף, אני כן אגיד עכשיו תורך, עכשיו זה, אני לא זה, מה את רוצה? זה, אבל זה לעניין, אוקיי? זה מתיחת ביקורת לא על המעשים, אלא על הבן אדם, עד הומינים, רע מאוד. הדבר השלישי, זה הספציאליטה של הגברים דרך אגב. מה אנחנו עושים? אנחנו מנתקים מגע, כן? וזה נורא יפה, כי אנחנו יכולים לעשות את זה ולפעמים אף אחד לא מרגיש. כי משהו, הדבר המדהים, כשהוא הסתכל על הגברים, הגברים שהיו מיועדים להתגרש, אלה לא אלה שצעקו, אלה אלה ששתקו. מה שאני אתאר לכם עכשיו, זה חמשת הכללים שג'ון גוטמן התווה, שאפיינו זוגות שנשארו ביחד. זאת אומרת, כשהוא שאל את הזוגות שנשארו ביחד, לא רק על איך הם התנהלו בסוף שבוע הזה, ולא רק בין ויכוחים, אלא ביקש מהם לתאר את החיים שלהם ביחד, אוקיי? Okay? וניסה לבדוק עד כמה הם יודעים מה קורה עם השני ואיך הם עושים את זה. הוא הגיע לחמישה כללים. עכשיו, הכללים האלה הם לא שלי, הם מפורסמים, הם נמצאים באינטרנט, הם נמצאים בספרות, אבל הם מאוד מאוד מרשימים. אני יכול להגיד לכם שאותי גוטמן הצליח להפחיד, אני בזוגיות שלי מאוד מאוד מנסה לשמור על הכללים האלה, לא תמיד מצליח, אבל מאוד מנסה. גוטמן, ביותו מתמטיקאי, ניסח אותם ככה, שיהיו חמישה כללים שלוקחים 5 שעות בשבוע, בואו נעבור עליהם לקראת סיום, בסדר? אז ככה, הכלל הראשון של גוטמן, Okay? ושוב, אני מזכיר לכם, המטרה היא שאתה תדע מה קורה בחיים של בן או בת הזוג שלך, שתהיה מעורב איתו, okay? הכלל הראשון, okay? לפני שנפרדים אחד מהשני בבוקר, 60 שניות, אתם זה גם כן, כמעט את זה, אתם לא צריכים, תסתכלו על השעון, 60 שניות לספר לבן הזוג מה את הולכת לעשות היום, 60 שניות להקשיב ממנו מה הוא הולך לעשות היום, okay? 2 דקות, 5 ימי עבודה בשבוע, 10 דקות. Okay? לא הרבה, נכון? הכלל השני, אבל הוא קשה, זה קל, זה קשה מאוד, אוקיי? Okay? תחברו את הטלוויזיה, אוקיי? Okay? לי אין טלוויזיה בבית, אני רציני. באמת שאין לי טלוויזיה בבית. זאת אומרת, אין לי כבלים, יש לי את המכשיר, אין לי כבלים, לא רואה. למה זה חשוב לחבר את הטלוויזיה? כדי שלא נהיה יפי מדי. כי אם נחכה עד שנגמור לראות טלוויזיה, כבר לא יהיה לנו כוח וכבר לא יהיה לנו חשק. אז תחברו את הטלוויזיה כשאתם מודרים, לדבר עם בן או בת הזוג, שיחה לא מלחיצה לפני שהולכים לישון, 20 דקות. עכשיו אני פונה פה אל הנשים בקהל בשם הגברים, ואני אומר לכם, גבירותיי, זה לא זמן ועדת החקירה, אוקיי? זה לא הזמן למה לא קנית, ולמה לא הבאת, ולמה לא עשית, ולמה לא טלפנת, אוקיי? לא זה, זה תעשו בזמן אחר, זה הזמן לא לסגור חשבונות ולא לעשות איזה משטרה צבאית חוקרת, אלא לספר מה היה ביום שלך, בשבילך לספר מה היה ביום שלך, הרבה עבודה, 20 דקות, 10 דקות כל אחד, כן? 5 ימי עבודה בשבוע, שעה ו-40 דקות. הכלל השלישי הכי קשה. הנה הכלל השלישי. כל יום תמצאו דרך להראות לבן הזוג הערכה אמיתית, ואם אפשר גם הערצה. למה הוא אומר אמיתית, אוקיי?
הרצה זה אם אפשר, אם אפשר. אם לא הולך, אז לא, כן? יותר חשוב האמיתית מהרצה. למה? כי אנחנו לא שקרנים כל כך טובים. מי שמכיר אותנו כבר הרבה שנים יודע בדיוק מתי אנחנו מדברים לעניין, מתי אנחנו קשקשים. אז תנסו למצוא דרך שבה תוכלו להגיד משהו טוב שיבוא מהלב, אוקיי? אפילו אם זה כל הכבוד שהורדת את הזבל, אנחנו נורא אוהבים שאומרים לנו כל הכבוד, אף פעם לא נמאס לנו לשמוע כל הכבוד שהורדת את הזבל. תנסו את זה, כן? נורא כדאי, כן? זה נורא קשה, אבל תתאמצו, תתאמצו. זה המטרה פה, המטרה פה חשובה, כן? זה, ותראו איזה יופי, רק 5 דקות. מספיקות 5 דקות, אבל תשימו לב שכאן גוטמן לא מוותר לכם על השיש שבת, אוקיי? זאת אומרת, כאן זה 7 ימים, לא 5 ימים, ולכן זה יוצא 35 דקות, אוקיי? הכלל הבא, עכשיו אנחנו מגיעים כבר לדברים הקלים. אז זה הכי קשה, הערכה אמיתית, ואם אפשר גם הרצה, תחשבו טוב כדי שזה לא יצא מזויף, 5 דקות ליום, אוקיי? וכמעט כל דבר אפשר לעשות ל5 דקות, אז תתאמצו. הכלל הרביעי, הבעת חיבה גופנית, אוקיי? סקס זה תמיד טוב, אבל הדבר המעניין זה שבמחקרים של גוטמן לא היה צריך סקס כדי להגיע לאפקט הזה. את אותה רמה של שרידות של נישואים אפשר היה להגיע לכל הבעת חיבה גופנית, אוקיי? לנשק, לחבק, ללטף, נשיקה לפני שהולכים לישון, זה היה טוב מאוד. גוטמן לא מוותר לנו על שיש שבת, זה 7 ימים, אבל רק 5 דקות. כמעט כל דבר אפשר לעשות ל5 דקות, תתאמצו. בסדר? מי שטרח לעשות חשבון, הגיע פה ל3 שעות. Okay, ביחד. משאיר לנו עוד שעתיים כדי להגיע ל5 שעות של גוטמן. מה זה השעתיים האלה של גוטמן? השעתיים האלה של גוטמן זה דייט שבועי. Okay? רק שניכם, דייט שבועי זה לא עם הילדים, זה לא עם החברים, זה לא עם המחותנים, זה לא עם אף אחד. אוקיי? רק את והוא, אפשר לעשות כל הדברים האלה, דייט עם הילדים, דייט עם המחותנים, דייט עם החברים, אבל שזה לא יבוא על חשבון הדבר הזה. פעם בשבוע, באווירה רגועה, למקום שאתם אוהבים, יכול להיות אותו מקום, יכול להיות כל פעם מקום אחר, אפשר ללכת לסרט, אפשר ללכת בקפה, אפשר ללכת לטייל בשכונה, אפשר ללכת לאיזשהו מקום סתם לרחל, זה לא משנה. אבל למקום ששניכם אוהבים, באווירה רגועה, ורק שניכם. אוקיי? אנחנו בבית שלי מנסים להשיג בייביסיטר שתבוא קבוע, בזה אפשר גם לפעמים לשחד את הסבתא, אפשר לא יודע מה, אבל אם לא תכניסו את זה ליומן זה לא יקרה. אז ההמלצה היא מאוד חזקה לעשות את זה, ולמה? לאפשר לכם זמן שבו שניכם ערים ועושים ביחד משהו נחמד ששניכם אוהבים, אוקיי? הזוגות שעשו את הדברים האלה, הסיכוי שלהם להישאר ביחד במשפחה ולהיות מאושרים היה הרבה הרבה יותר גבוה, ובזה אני מסיים את סדרת ההרצאות שלנו על המשפחה. מקווה שנהניתם, ואומר לכם תודה רבה.